שכן, ברור, אנשים נחשפו לקטע עם מערכת המשפט, שהאמון ירד לתחתית וזה, אבל אני חושב שמעל הכל, זה גם כולל את מצביע בן גביר, אגב, מעל הכל, זה אנשים רואים מה קורה פה בכרסום של הזהות היהודית, והיום קיבלנו ביטוי בסרטון מחריד שהגיע באמת מגרמניה של שנות ה-30, אבל באמת הפעם... אתה מתכוון לסרטון של מרץ. כן, מצביע מרץ. יש לנו את הסרטון הזה. זעזע. תחסוך. יש לנו את הסרטון. תחסוך מהצופים, תאמין לי. אין אישור. אין אישור לפרסם אותו. אני לא הסתכלתי עליו. אבל אני הסתכלתי... אבל רק נגיד, זה סרטון שבו רואים בן אדם שתומך במרץ, לוקח תפילין, ואני לא רוצה להגיד מה הוא אמר, זה פשוט מחריד. אני לא קונה את מה שמרץ מפרסמים. אבל מבזה את התפילין בצורה מחרידה. ואני כידוע איש התפילין, שברוך השם, דרכי אנשים נחשפים למצווה הזאת ומקיימים אותה, ברוך השם, תודה רבה. אז לי זה כואב במיוחד, ואני לא קונה את הקטע של מרץ, שזה קיצוני וכולי, אולי הוא לא משלנו. לא, הם מתנערים עם זה מבחינה ראשית. הם לא יכולים להתנער מאג'נדה שלהם, של נגד דוכני תפילין ליד מוסדות לימוד, ונגד כל מצווה יהודית, נגד אי הכנסת חמץ לבתי חולים. בסוף זה מתבטא בבן אדם כזה. אבל ההסתה